עכשיו הולכים לטעום אוכל שנקרא פיוז'ן. פיוז'ן? זה פיוז'ן. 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 כמו המטבח שהוא פיוז'ן. פיוז'ן, אוכל פיוז'ן. זה שילוב של טעמים מארצות שונות, מתרבויות שונות. אבל אולי תחליף חולצה? למה? כאילו, אתה נכנס להם ככה? אז מה אתה רוצה שאני אכנס בלי חולצה? לא, אבל אתה נוטף וגם טיפה מסריח. מה קורה, אימוס? אימוס. מה נעני? איך היה? היה חם. חם, חם, חם. ארוך. עד חיפה, לאכול מנה, באו, מנה נהדרת. יאללה. קציצה, בשר. תביא את המנה כבר, אני רעב, אימוס, באתי מסדרות. הנה, זה קורה עכשיו, אנחנו הולכים עכשיו לאכול חמית. אחי, ראו אותנו מקודם, הולכים משם. למה זה הכרחי עכשיו כל החיבוקיזציה הזאת? נכון, כבר עשינו את זה. לא, לא צריך להטיש. יאללה. הגענו. איזה יופי. גיא! וואו, איזו הפתעה, ברוכים הבאים! מה שלומכם, עמוס? סוף סוף, וואו. איזה יופי, איזה יופי. גיא, מה מנת השפיץ שלנו היום? בלי שום ספק, הבאו שלנו. לחמניה וייטנמית אוורירית, עם קציצת טלה עסיסית ומדהימה בפנים, רטבים טובים, עזבו, אני דואג לכם לשולחן. בואו, שבו. זה לא המבורגר. אז מה זה? למה הוא קורא לזה המבורגר? עזוב, זה לא המבורגר, אתה יודע שזה לא המבורגר. זה לא יגיד המבורגר. לחמניה, בשר, רטבים. לא רוצה לקרוא לזה באו, תקרא לזה באו. תעשה לי טובה. שלא יצא לך המילה המבורגר לשף. אה, או, כי זה... כי זה לא... כי זה ממש... כן, זה משהו אחר. זה לא המבורגר. טוב, בסדר, בסדר, לא מבטיח. לא, תבטיח לי. אנצ'וק, בוא תראה מפה. אמוס, תגיד לי. אני לא עובד. אני פה, באתי לבקר אותך. נירוס, רן. אחד השפים הכי טובים שאני מכיר. עכשיו, רן, מסביר לך איך אנחנו עושים את הלחמניה של הבאו. מכינים את זה פה כל בוקר. האמת שזה מאוד פשוט, אתה יכול גם להכין את זה בבית. קצת קמח, שמרים. שמרים יבשים. קצת סוכר, מים, איזה שלוק קטן של שמן. אחר כך היא עולה על סיר ידוי, מתעדה, היא מאוד קלה, היא כמו ענן. אתה אוכל את זה כמו ענן, כמה שהיא גדולה, אתה לא מרגיש כלום. זה מטאפורה, כאילו. כן, זה לא מטאפורה. מטאפורה. תקם את זה לאיזה גודל בעצם? 150 גרם. אתה חסה את זה כדי שזה לא יתייבש. אוקיי. סוגרים את זה? איזה? זה מחולק למנות. אוקיי. זה בעצם, כמה זמן זה? 10 דקות. 10 דקות זה מוכן. כל הקטע של הקציצות בכלל התחיל מזה שהיו לנו שאריות של פילה בקר ואנטריקוט את כל הקצוות. וואו. ולא ידענו מה לעשות עם זה. אז זה התחיל כאוכל צוות, ואז אמרנו מה? ככה מתחיל כל הרבה טובים בסוף. כן, אמרנו מה, אנחנו לא יכולים להכין משהו ללקוחות. אז הוספנו על זה טלה, כבד אבז בפנים, קצת פרמזן. אז רגע, אז הוא שם עכשיו את הפרמזן בתוך המבורגר? קציצה. רן, אז בעצם כמה זמן אתם נמצאים פה? וואו, כבר 9 שנים. 9 שנים. מלא זמן. זה לא פשוט למסעדה, 9 שנים. היה לכם בעבר קרב סכינים, לך? כן, היינו בקרב. מול מי התחרית? מול סטפן. סטפן. ניצחת? לא, איזה ניצחתי. בסדר. קרה אותי. אז בעצם איך הגעתם למקום היפה הזה? מאמן ומוזר גם יחד. גיא ואני חיפשנו מסעדה, אז יום אחד צלצל אדריכל בשם נתן פייביש. אמר, בואו לעיר התחתית, יש לי מקום מדהים. עלינו, ראינו. אז היה אולם תצוגה שלו. תשמע, זה מקום מדהים שאני חושב שצריך להגיע להם בכל הארץ. ובינינו, תל אביב חיפה, אז 40 דקות היום. כן, מה, ברכבת זה צ'יק צ'אק, יש פה תחנה ליד. קצת חמאה, על הגריל. הלכה לידי יגע עכשיו. זה קצת חמאה, חמאה זה בריא. הלכה. אולי, על הגריל. וואי. אתה שומע את זה? איך אנחנו מגישים את הקציצה? מדיום. מדיום, זאת אומרת, אדום בלי דם. אנחנו נגיש דלורית אפויה, קצת קרמבל בצלים, רוטב פורט, ריולי, הקציצה, פלפלים גבושים, קומץ יין אדום. וואו, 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 וואו.
אתה מוכן לזה? זה מה שנקרא באו, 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 באו. קצת צנונית. אל תתבייס עליי. באמת, אבל. אני חבר שלך, אז אני אומר לך את זה לפני. אבל אני הבאתי קטשופ, אני חייב, תקשיב עד הסוף, אני חייב להטיף את המנה. אתה לא מוציא את זה. חייב להטיף את המנה, אבל. אתה לא מוציא את זה. אני אמרתי לך את זה, אתה לא מוציא את זה. למה, זה מצעדה שלך? מה זה אל תוציא את זה? אתה מעליב אותו, אז אל תוציא לו קטשופ. הוא, אם הוא יעליב, אם אני אעליב אותו, הוא יגיד לי, אתה מעליב אותו, אל תוציא לו קטשופ, תעשה טובה. לביא, אם הוא מוציא קטשופ, אני לא בא לפה יותר. מה זה קשור ללביא, אבל? אם הוא מוציא קטשופ, אני סיימתי את הסיפור הזה. מה זה קשור עכשיו להפקה? אתה מערב לי את לביא, אני אומר לך שאני רוצה להרטיב שנייה את המנה, אני יודע איך המנה תצא. זה just in case. תיאבון. תודה לכולם. תודה לכם על האירוח הנפלא. כיף, פיוז'ן, חבר'ה. אוי. אני עוד בשוק מהטעמים שיש פה. והלחמניה נמסה בפה. כמו ענן כזה. זה הפיוז'ן? זה פיוז'ן. זה הפיוז'ן? זה בדיוק. אני התמכרתי לפיוז'ן. סגור. חיים. חיים. חיים, חבר'ה. חיים. איזה כיף שבאת. איזה פיוז'ן. הנה, בבקשה. אתה רואה? אני לא... רוצים מספיק, מתאמצים, משיגים. אני לא מאמין שפלחת וכן זה הקטשופ. למה? אני רוצה לך מנה פצצה, אתה בא וקונה לי קטשופ? מה זה קשור? מה זה מה? למה זה היה עכשיו? בן אדם רוצה קטשופ. רוצה קטשופ, רק בגלל שקיבלתי אותך ואת החברים שלך, אז לא שמתי את זה לידם, אבל המבורגר אוכלים עם קטשופ אח שלי. איפה נראה דבר כזה? מה?